מה כדאי לדעת על הקורס. אין צורך בידע קודם. ממליצה לבוא עם ראש פתוח ולב רחב. כל המפגשים יוקלטו והקלטות ישלחו לנרשמים, כולל המצגות שאני משתפת בשיעור. בנוסף, המשתתפים מקבלו מצגת עם דפי תרגול שניתן להדפיס ולתרגל בבית. הקורס לא עוסק רק בקליגרפיה כמו שכבר הבנתם, אלא מקיף את כל העולם התרבותי של יפן, ולמרות זאת, למרות עושר התכנים, זו רק תחילת הדרך. סכנה היחידה תמונה זה התמכרות, כי יש לי תלמידים שהולכים איתי בדרך מעל 20 שנה, ורק רוצים להמשיך ולהעמיק וללמוד. צביה כותבת, תודה על חוויה נהדרת ומסע של הרבה מחשבה. כמובן שנרשמתי גם לקורס הבא איתך, איתך באש, במים ובתענוג גדול.